הנה אני עושה הקלטה, ואני מקווה שאני אצליח ככה היום לעשות לכם מפגש מעניין. חשבתי מה אני הולכת לעשות במפגש הזה, ובאמת הלכתי וחיפשתי כל מה שאני שומרת ובודקת ורואה, וכל הזמן נכנסים כלים חדשים, הם נכנסים ללא הפסקה. זאת אומרת, זה לא, אני חייבת להגיד, ביום בבוקר עשיתי מפגש, ותוך כדי המפגש, קיבלתי איזושהי באחת הקבוצות, איזשהו כלי שלא הכרתי, על הנושא שלימדתי ופשוט פתחתי אותו. תוך כדי שהם תרגילו משהו, אמרתי להם, בואו אני אראה לכם, הנה כבר נכנס תוך כדי משהו חדש, יכול להיות לא חדש, מה שאני לא הכרתי. אז ככה אנחנו לומדים. כל הזמן ללמוד, כל הזמן לחפש, אבל אחד הדברים שאני רוצה להגיד לכם, אפשר ללמוד כל כך כל כך הרבה כלים, אי אפשר. ולכן, מה שאני מציעה, זה באמת לבחור את הכלים הכי פרקטיים לכם. כלים שאתם שולטים בכם. כלים שיהיה לכם קל להשתמש בהם. לא צריך הרבה. אחד, שניים, מטקסט טו טקסט. אחד, שניים, מתמונות. אחד, שניים, מיצירת סרטונים. זאת אומרת, אי אפשר ללמוד הכל, אי אפשר גם להשתלט על הכל. תחשבו תמיד מה נוח לכם, מה קל לכם, ואיך אתם מיישמים אותו בהוראה שלכם. זאת אומרת, אם אני עכשיו לוקחת כלי של חידון מסוים, תכף אני אראה לכם הרבה חידונים ש-AI יוצר. אז באמת, תראו אם הוא טוב, אם הוא קליל נותן את המענה, נותן גם תשובות יחסית טובות, תשתמשו בזה. אז מוכנים להתחיל? יאללה. כשישאלו אתכם, מה עשיתם בקיץ האחרון? תוכלו להגיד לכולם, שאתם מומחים בשילוב בינה מלאכותית בהוראה. האומנם? אז זה השיעור שלנו היום. באמת, האומנם, אתם תהיו מומחים. אני חושבת שאתם תהיו די, עם ידע די טוב בתחום הזה. וכי באמת הכרנו כלים שכותבים עבורנו טקסטים, כלים שיוצרים תמונות, כלים לכתיבת סיפורים, כלים להכנת מערכי שיעור, להכנת סרטונים. הכרנו את קנבה, והנה מישהו שאל אותי, למה אני עושה בדרך כלל מצגות בפאורפוינט ולא בקנבה, אז אני לא, אני גם וגם, ואת המפגש הזה עשיתי אותו בקנבה. מצגת בקנבה. אז מה נעשה היום? אני אציג לכם עוד כמה כלים שלא הספקתי במהלך המפגשים. אציג לכם מקבץ של תוצרים, אני מקווה, שיצרתם, ואם לא, אז אנחנו נראה את זה במקום אחר. נסכם את המפגש, ואני אשמח בסוף לשמוע אתכם, איך היה לכם, כדי שאני אוכל ללמוד הלאה להשתלמויות הבאות, מה צריך לשפר, איך להכין את עצמי להשתלמות הבאה, שיהיה יותר אפקטיבית, יותר מעניינת. אז כלי הראשון שאני רוצה להראות לכם, כלי ליצירת קורסים מקוונים. מכירים אותו? מכירים או לא? לא. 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 אוקיי. אז זה הכלי. כמו שאתם כבר רגילים, אני מעתיקה לכם ישר את הקישור. שולחת לכם, רגע, נזיז אתכם רק. עדיין לא הזזתי אתכם מספיק. ואני שמה לכם. אני שמה גם בצ'אט, מי שאוהב מהצ'אט, מי שלא אוהב מהצ'אט, ואנחנו מתחילים. אז אני רוצה עכשיו ליצור, אני אנסה פעם בעברית, פעם באנגלית, ונראה איך זה יעבוד, איפה יעבוד יותר טוב. אז נכנסתי לכלי, שימו לב, אני אפילו לא נרשמת לכלי, הוא נרשם אצלי אוטומטי, אבל אתם תתחברו עם גוגל בשנייה, ואני אכתוב לו פה בעברית משהו שאני רוצה שהוא ייצור לי, מערך איזשהו כלי לבניית קורס, ממש סילובוס בנושא של, יאללה תביאו נושא, אתם מאתגרים כל זה במתמטיקה.
את רוצה מה שבאת איתה? נו, זאת ששאלה. נושא שאתם רוצים לסוף שיעור. אסטרטגיית למידה. מה? אסטרטגיית למידה. מה? זה פחות... אני רוצה ליצור מערך כזה, סילובוס כזה לאסטרטגיות למידה. בואו נראה. ניתן לך. בטח שהוא ייתן לי. ובואו נראה אם הוא ייתן לי בעברית, אני לא זוכרת. יצרתי את המצגת הזאת לפני איזה 3 שבועות לדעתי. אז לא חזרתי על כל הכלים שוב. דרך אגב, יצרתי השתלמות חדשה בעזרת הכלים האלה. זאת אומרת, הוא נתן לי את הבסיס, ועל זה התחלתי להוסיף עוד כל מיני כלים וכל מיני דברים חדשים. אז זה כיף לעשות את הדברים האלה באמת. תכף ניתן לו, לוקח לו קצת זמן. בינתיים עד שהוא מראה לי, יוצרים את מישהו הצליח כבר להיכנס אליו? לא ניסיתי אפילו, אני משיחקתי את אותו. בינתיים עד שהוא נותן לי להיכנס לשם, אז אני רוצה להראות לכם כלי אחר, קוראים לו תשובה לכל שאלה. זה עוד איזשהו צ'טבוט, מחולל בינה מלאכותית שמאפשר למשתמש. תראו בבקשה את המיקרופונים שלכם. לשאול שאלות ולקבל תגובות בשיחה. מה שמייחד אותו זה שהוא ממש מצטט למקורות. אפשר ללחוץ עליהם בקלות כדי לקבל יותר איזשהו הקשר על מידע מסוים. זאת אומרת, צ'טבוט מבוסס בינה מלאכותית, עד שזה עולה. בואו נבדוק את זה עלה, פרופו 37%. יש לי פה איזשהם שאלות, אני אתחבר עם איזשהו מייל. רגע, המשך, בתור הלאה. ובואו נשאל אותו שאלה. רציתם שנשאל שאלה, רגע. אני פותחת אותו, רגע, להתחיל, לדלק. רגע, אני אתן לכם את הקישור שלו. בינתיים שם זה עולה. נבדוק רגע. עוד עולה. משהו היום זה פשוט, זה עוד פעם, זה שעות, שימו לב. למי שאנחנו עובדים בשעות כאלה, קצת יותר בעייתי. עשינו שאלה, אם יש לנו, מה אמרנו, כלי? ליצירת תרשים זרימה באמצעות בינה מלאכותית, נכון? אני אנסה בעברית. אם יש כלי ליצירת תרשים זרימה באמצעות בינה מלאכותית. רגע. כן. בינה מלאכותית לכתיבת תוכן. באמצעות ויסוסטין, לא מכירה אותו. כן, יכולים לשמש רבות. לא יודעת מה הוא נותן לי. איזה כלים ליצירת תרשימים קיימים בשוק? הוא נותן לי עוד תוספות, אומרים קישורים, לעוד משהו. איך כלי הכתיבת תוכן מופעל על ידי בינה? אז יש לי פה. כל פעם הוא נותן לי עוד. כל הוא מזכיר את הבינג, את יודעת? יכול להיות. כי גם כן הוא צורק עכשיו שאלות תמיד מתחת לבינג. אתם רואים? הוא נותן לי כל פעם עוד ועוד תגובות. עכשיו תחשבו שאני רוצה לשאול, שהילד משתמש את זה, הוא רוצה לשאול שאלה מסוימת, אז הוא שואל שאלה, הוא נותן לו קישורים, זאת אומרת הוא יכול להרחיב. מה היא, לא יודעת מה, מה היה, מה עם הגורמים למלחמת העולם הראשונה, הוא נותן לו, ואז הוא נותן לו קישורים המשך. זאת אומרת, מי היה זה, ומי היה הוא, ומי היה אחר, וככה הוא ממשיך ומפתח את עצמו עוד ועוד. זאת אומרת, הוא לא נגמר. מה עם היתרונות? כדי ליצור תוכן מקצועי, איך משתמשים? הוא כל הזמן נותן על מה שהוא כתב, הוא ייתן עוד. לדעתי, בעברית הוא פחות טוב,
מאשר באנגלית. אם אנחנו נכתוב לו באנגלית, אנחנו נקבל תשובות הרבה יותר טובות, עם הרבה יותר אפשרויות ללמידה. מה המצב פה? 75%. כבר הראינו עוד כלי, ועוד כלי, ועוד אין לנו את המענה. אז ראיתם את הכלי הזה, שאפשר באמת לשאול שאלות ולקבל תשובות. אוקיי. בואו ניצור חידון מטקסטים שונים. הכלי הזה, אנחנו לוקחים כל טקסט או כל אתר, והוא יהפוך לנו לחידון. אני יוצר שאלות ושאלות על סמך הטקסט שנשלח אליו. אוקיי? אפשר להעתיק, רק להדביק, באפליקציות לעשות כרטיסי פלאש, או כל חידון אחר. רגע, לאן הגעתי? זה עדיין חושב, הגענו ל-87. זה לא נכנס. זה מה שקורה. יש לנו אינטרנט. בשעות אחר הצהריים, אתם יודעים למה זה קשה יותר עכשיו, מאשר בלילה, או בבוקר. יודעים למה בשעות האלה זה קשה יותר, תמיד. רק שעות. בגלל זה השעות שבארצות הברית, בארצות הברית זה בוקר. בוקר. כולם עובדים על המערכת והמערכות האלה בנויות, בדיוק על התשתיות האלה. רגע, אוקיי. טוב, זה לא קרה, לא אסטרטגיות למידה. כנראה שכבר נזרק לי לגמרי. בואו נלך אליו עוד פעם לזה. אוקיי. הוא קצת תקע לנו אותו, אנחנו ננסה את ההוא. אפשר ליצור פה חידון. אוקיי, יש פה את החידונים שכבר אני נכנסתי, כבר אני עשיתי. רגע, בואו נתחיל. רואים שיש פה מה אין זכויות האזרח. ממש בניתי פה חידונים והתחלתי לעבוד איתו, ואני רוצה ליצור חידון רב ברירה. רגע, אוקיי. חידון לרושם, רושמת לו איזשהו חידון. למה הוא נותן לי את זה ככה? הוא נתן לך את השאלות, את החידון הקודם. כן, כן, אני רואה, אני רואה. אני רוצה להיכנס אליו, ישירות אליו. בושות, רק בושות עושים לי הדברים למיניהם. אתם שמים לב? רק בושות יש לי איתם. תחזור אליו, אני לא אבטר עליו, כי הוא ממש מקסים החידון הזה. אני אראה לכם חידון אחר. דיברנו על קנבה, אז לא יודע למה הכנסתי את זה פה, אבל שתדעו שבקנבה אפשר להוסיר רקעים, שמתי לכם פה לערוך וידאו, גם בוידאו דרך אגב, אפשר להכניס סרטון, תוריד את הרקע מהסרטון, ואז נשארים רק הדמויות, אפשר להלביש את הדמויות על רקעים אחרים, זה יפה כשאנחנו מצלמים את הילדים בכיתה, ואז אנחנו רוצים את הסרטון הזה, להגיד, אוקיי, אבל הם עושים לי הצגה עכשיו על מה שקשור ביער, אז אני מורידה את הרקע של הכיתה, מעלה אחרי שאלת את הסרטון, ושמה להם איזשהו רקע ביער, ומלביש מהסרטון נשאר תקוע וזה מקסים. אז תנסו ותראו איזה יופי זה עובד. מה עושה? מאפשר לנו עוד חידון, לבחירה מרובה לקרוא ולהגיב, זה עובד, לפתוח אותו, הפרטים קטנים, ואו, ללחוץ, ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד איתו, בואו ננסה אותו. נקווה שהוא לא יעשה לנו בעיות. בינתיים אני גם שמה לכם את הכישורים, תנסו אתם במקביל להיכנס לכל הכלים האלה, כי יכול להיות שדווקא אצלכם זה כן יעבוד, לא כמו שאצלי זה לא עבד. אז אוקיי, יאללה. אני מפעילה אותו, ואני רוצה ליצור חידון בנושא, למשל, מערכת השמש.
ליצור. והוא ייצור לי עכשיו חידון על מערכת השמש. הנה, אוקיי? כמובן לבדוק אותו, אוקיי? לבדוק האם הוא נתן טוב, לא טוב, האם הוא באמת נותן לי, מה שיפה הוא שאני יכולה לשלוח אותו. כן, קצת מטומטם, מהי המילה העברית למערכת השמש? מערכת השמש. כן, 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 ברור לנו שהוא מתרגם לנו. לא, אבל זה דווקא שלח להם, בטח יטעו התלמידים. לא הבינו. יגידו מערכת הכוכבים. יגיד מערכת האור. רגע, אני לא מחוברת, שנייה. להתחבר. ראיתם בשנייה הוא מתחבר, זה לא שהוא עושה לי, אני מחנכת. הנה, עכשיו אני יכולה גם לראות את זה כתסוגה מקדימה, אוקיי? אז יש לי גם תסוגה מקדימה את הכל, ויש לי גם להקצות את זה. אני לוקחת עכשיו, מעתיקה את הקישור לדוגמה, ואני שולחת את הקישור לתלמידים. עכשיו תראו אם אתם עונים, סתם טענו, ואני אראה לכם איך המורה רואה את התגובות. לא, באמת מעניין גם מה התלמיד רואה. כן, תשלחי. שלחת, שמה גם בצ'אט, תנסו אתם להיכנס ולנו. ובואו נראה מה אנחנו רואים, מורים, ומה אנחנו רואים כתלמידים. אנחנו רואים כאן כמורה כתגובות, חברו. רגע. סתם תעשו תשובות, כן? אל תקראו אפילו, רק בשביל לראות איך אתם. אני יכולה, הוא אומר לזה לא מה שחיפשתי שאלות, אני יכולה עוד ליצור לו עוד שאלות, אתם רואים? אני רק רוצה שתראו רק איך זה עובד, אחר כך תחפשו עם זה ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. הלאה, כשאני הפעלתי, השאלות הן באנגלית והתשובות בעברית. באמת? כן. תנסי לראות. לא, אצלי זה מופיע בעברית, גם וגם. תלוי את הגרסה שלך. והשאלות הבאות הכל כבר באנגלית. למה אני לא רואה אתכם? אולי רק שאתם עושים את זה? עברית. זה תלוי מערכת שאתם עובדים בה, אתם יודעים את זה. מה זה? זה תלוי איך המחשב שלך בנוי. גם אצלי זה הפך לאנגלית. לא נורא, בואו נראה. עשו רגע הגשה, יאללה, לא להתעמק מזה יותר מדי. אני רוצה לראות איך אתם רואים ואיך אני רואה. אני הגעתי. אוי, איפה זה? נעלם לי. שנייה. קיבלתי את הציון. ואני? לראות? את רוצה לראות שאני אעלה? רגע, אני רוצה רגע לראות מה הוא עשה לי. פה הייתי צריכה לבחור, לא משנה. הוא נותן ציור, הוא רואה את התשובות בסדר או לא. הנה, הנה. אם הייתי מסמנת לו עברית, אני לא סימנתי לו. אני לא סימנתי לו עברית, לדעתי צריך לבחור פה. כמו אם אפשר לבחור פה סוגיון כיתה, אז אם אני בוחרת למשל לכיתה ואב, אז אני יכולה להגיד לו, לקרוא, להגיב, למלא את החסר מעורב. אני אעשה לו מעורב, אני אעשה עוד אחד חדש, רק בשביל לראות איך הוא נותן לי. אבל הוא נכנס לי כמו שצריך. אני אגיד לו ליצור.
את יודעת, זה אחלה, זה נותן גם משוב, הוא נותן לך גם את הציון וגם משוב. כן, כן, כן. את לא יכולה לתת את הציון, זה אף פעם לא השתמשתי, זה יפה. אז הנה הוא, יותר רב, הוא יבנה לי פשוט שאלות פתוחות, סגורות, מעורב, כל מיני דברים לפי נושאים, אבל הוא נחמד, אפשר יופי של דברים לעשות, והוא כליל. הנה, עכשיו הוא בעברית, כי נתתי לו בעברית, שימו לב, הוא גם הגיע למצד מימין לשמאל, אתם רואים את זה? רואים, הוא גם בונה לי אותו עכשיו אחרת. את יכולה לערוך אותו? יש לנו עריכה? בואי נראה. אבל תראו איזה יופי. הוא גם נותן ביקורת. זאת אומרת, בואו נאמץ את התשובה שלנו בגוגל. אם התשובה הזאת היא נכונה באמת, או לא. הוא נותן לי פה קישור, לבדוק את עצמי בגוגל מה התשובה. לא, זה לא לתלמיד, זה למורה. למורה, למורה. אם באמת המערכת נתן לי את התשובה הנכונה. זה יפה. אומרת באמת, האם היא סתם חרטטה אותי, או שהיא באמת נתנה לי משהו נכון יותר. אז הוא יוצר לי פה עוד שאלות בינתיים, הנה. הוא גם נתן לי כזאת של גרור ושחרר תשובות. שימו לב. הוא נותן לי שאלות שונות. נתתי לו עכשיו גרסה אחרת, גרסה שאני יכולה לתת לו מערכת קצת שונה ליצור. הוא עדיין יוצר. עריכה, אני כן, אני ראיתי את זה, אפשר לשנות את זה. לא זוכרת. זה פיתוח ישראלי? לא. אבל הוא תומך בעברית. הנה, תראו, הוא נותן לי גם שאלות אחרות. כמה תשובות בתוך שאלה? אני חושב שהוא נותן לי כבר דברים אחרים קצת, ברגע שאני אומרת לו, תן לי כל מיני סגנונות של עבודות, ואז הוא נותן לי שאלות, שחקו איתו, לדעתי כדאי להתעמק בו קצת יותר, כי הוא באמת... תנסי רגע לעמוד על משפט ולראות אם את יכולה לכתוב בתוכו, נניח מהם הבאים, תנסי לעמוד לראות אם אפשר לשנות את הניסוח. כמו לכת שמר את השמש, הנה. פשוט היה שם זוגיות במקום זוגות. הנה, בבקשה, בבקשה. כן, ראיתי. אני יכולה גם לשנות, ברגע שאמרתי. לשנות גם את זה. נכון, זה שזה חשוב. ואז אני יכולה לעשות שיר, אני יכולה למחוק שאלה, אני יכולה להוסיף שאלה. יש לי כאן לשנות כל מיני דברים, אז אפשר לעשות שינויים, אפשר לשדרג, אפשר לעשות מה שרוצים. אני רוצה. לא בדיוק מה שחשבתי, אני אומרת לו, צל, יצור לי משהו אחר, הוא יצור לי משהו אחר. זה היה, ראיתם אותו? את הכלי הזה. הלאה. אוי, זה חמוד. חמוד, כי מה עושה האתר הזה? הוא פשוט, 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 אבל הוא משתמש בבינה מלאכותית בשביל ליצור לנו תמונות של פנים אנושיות. כל דמות לא קיים במציאות, וגם האישה הזאת לא קיימת במציאות. אבל אפשר להשתמש בתמונות האלה לכתיבת הנחיות, דרך אגב, בתור התחלה של סיפור, עבור איזשהו פרויקט של תלמידים. אז הם יכולים לעשות תיאור ליצור, ואז אפשר לראות איך זה עובד. בלחיצה על התמונה הזאת, עוברים לכלי הזה. אוקיי. אז הבחור הזה לא קיים באמת, ואיך אנחנו עושים את זה? זה חמוד זה. אנחנו יוצרים לנו אנשים, ושימו לב למה כולם מתעצבנים ואומרים, עוד מעט לא יצטרכו את כל הפרסומות, ואת כל מה שקשור, כי למה? אני יכולה עכשיו ליצור לעצמי איזו דמות שאני רוצה, ללכת לכלי אחר, לעשות עם זה הנפשה, להכניס אותו ב-DID, או בכלי אחר והוא גם ידבר לי, אז בכלל נהדר לי. אז אני יכולה להגיד איזה מוצא שאני רוצה, נגיד כל אחד, גיל, אני רוצה שזה יהיה איזשהו מישהו בין 50 פלוס, ושזאת תהיה נקבה. רגע, אני מעלה אתכם. אני מתחיל. הוא ייצור לי דמות אחרת. אין אנשים כאלה, אתם צריכים להבין, אין באמת אנשים כאלה. אנחנו עכשיו יוצרים אותם,
ויולי, יהיה לנו בן אדם אחר. אלה, את יודעת שלפני 20 ומשהו שנה היה סרט סימון ששיחק אל פצ'ינו, אל פצ'ינו, והוא בדיוק על הרעיון הזה. שהוא יצר שחקנית שלא קיימת. אז הנה, כבר הוא היה סרט, מדע בדיוני. נכון, בדיוק. אני תמיד אומרת לתלמידים שלי שהמון דברים שראיתי להם כמדע בדיוני, הפכו להיות... והיום זה כבר לא מדע בדיוני. ממש לא. זה כבר אמיתי לגמרי. לגמרי. דרך אגב, אפשר להראות להם תמונה ולהגיד, מי מכיר את הדמות? אתם מכירים אותה? מי, מה היא, למה היא, מדוע היא? ואז להגיד להם, אין דבר כזה. האדם הזה לא קיים באמת, רק שהוא יתחבר לנו, ואז נראה אותו באמת קיים או לא קיים. מישהו בדק את זה שלא קיימים אנשים כאלה? לא קיימים. לא קיימים, דרך אגב, יש הרבה פרסומות על האוטובוסים, החיילת הזאת שכל הזמן יראו משהו באיזושהי פרסומת, אין חיילת כזאת. ואז לא צריך לשלם לאף אחד. יצרו דמות, והיום משתמשים המון במשרדי פרסום עם דמויות, הם לא באמת קיימים, האנשים האלה, אין באנשים כאלה. המערכת יוצרת איזושהי דמות, רק שהיא תיצור לנו אותה, ואז בכלל יהיה נהדר. ואני לא צריך לשלם לאף אחד. יעצרו עכשיו אפילו רשויות רשת מדומות שלא ידעו עליהן, שהם קיבלו כל מיני קמפיינים, שזה היה בכלל דמויות בדיוק של בינה מלאכותית. כן, כמו זאתי שעכשיו טובעת וזה, משטרה, בלגני וכל הדברים, איך קוראים לה? קרן פלס. הנה, הוא יצר לי את הבחורה הזאת. מי? אין בחורה כזאת. ותראו מה זה, הוא יוצר לי פרצוף פנים, של מישהי שלא מוכרת. מי יודע אם היא אמיתית או לא? אף אחד לא יודע. אני רוצה עכשיו ליצור מזרח תיכוני, מעניין מה זה מזרח תיכוני, בגילי 19 עד 25, והפעם שהוא יהיה זכר. כמה מערכת מתעכבת הרבה זמן, ותראו, זה לא זכר, זאת בחורה. למה? למה הוא נתן לי? מזרח תיכוני, 19-25, זכר. ניתן לו קצת להסתובב. אבל אין אנשים כאלה, זה ברור לנו שאין. וזה מדהים איך המערכת הזאת עובדת, ניתן לו בינתיים להסתובב. בינתיים אני אנסה לראות מה יש לי הבא בתור. אוי, זה מדליק. שיעורי היסטוריה. שרית, תראי, קראה את האפליקציה בפלאפון? קראה אותה? את זה לא. מדהים, אבל היא עדיין באנגלית, אבל היא פשוט נותנת לי לעשות צ'אט עם כל דמות מהעבר, אני תכף אראה לכם את זה במחשב, איך זה עובד. בסדר? שם עולה לנו הדמות. מורידים את זה בפלאפון, אני כבר הורדתי לעצמי. עכשיו, יש לי כאן דמויות. אני בוחרת עם מי אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר עם קליאופטרה. אני אבחר את קליאופטרה, ואז אני מנהלת את השיחה. ממש, אי אפשר במחשב, דרך אגב. אבל הוא ממש נותן שיחה. ממש. רגע, בוא נראה אם יש פה איזושהי הדגמה. בפלאפון זה מדליק להלאה, הוא ממש, ממש מסוחרת, הוא כותב לך, אתם רואים פה ככה בצורה כזאת, זאת אומרת, הוא ממש נותן לי שאלות, תשובות, הוא מדבר איתך ממש בוואטסאפ, ממש בצורה כזאת הוא מדבר איתך, נסו את זה, זה מדליק ברמה מטורפת, יש כאן אפשרות גם ל... וגם לכל האנדרואידים האחרים, שזה באמת נותן משהו, פתאום אותה דמות, שאני לומד בשיעור היסטוריה, הופכת לרלוונטית. תחשבו על זה. הנה, רציתי ילד, הוא יצר לי איזשהו ילד,
אנחנו תמיד אומרים לא להשתמש עם ילדים, בפרסומות, אין ילד כזה. המערכת יצרה לי ילד, אני יכולה להשתמש אותו לפרסומת. אף הורה לא התווה אותי למה שמתי את הילד שלו באיזושהי תמונה או באיזו מצגת, לא משנה. אוקיי, אז עברנו להיסטוריה, ראינו את היסטוריה. תנסו בפלאפונים, תפתחו את האפליקציה ותספרו לי אחר כך אם נהניתם לצ'וטט עם איזושהי דמות, ויש פה מלא מלא דמויות שאתם יכולים להיכנס ולעבוד איתם. באמת, מדליק בצורה מטורפת, תסתכלו איך זה נראה בפלאפון. אז מי שלא מאמין, אז הוא מדבר ככה, עם נפוליון בונפרטה, ועם מרקוס, ולא משנה עם מי, ובאמת, מה להגיד אפילו, היא אפליקציה מטורפת, מטורפת. אפשר לעבוד איתה, והיא מחולקת לפי קטגוריות. למתמטיקאים ופסיכולוגים ופילוסופים ואסטרונומים וכל מיני פילוסופים, הוא נותן את כל הפילוסופים, אני מדבר איתו. מה המצאת, למה חשבת על זה, למה לא חשבת על זה, וכן הלאה וכן הלאה. אז תראו איזה יופי זה עובד. תנסו ותהנו ממנו. אתה. מה עוד הכנתי לכם? רגע, זה רק באנגלית או גם בעברית? באנגלית. עוד צ'טבוט שמאפשר לנו לשאול שאלות לגבי קובץ PDF, אני חושבת שפעם הראיתי, ואם לא, אז אני כבר מראה, אני מעלה, שהוא מסמך PDF, ואז אני שואלת שאלות, הוא גם מסכם לי, גם נותן לי שאלות של העבודה, מאמרים שונים שאנחנו... הוא הפך לך, שימי לב, בכותרת הוא הפך לך את האותי... נכון, זה אני, זה לא הוא. זה אני, זה לא הוא הפך, לא מסדר את זה. למה? הייתי צריכה מימין לשמאל, כנראה כששמתי, אז לא שמתי לו לב. אז באמת, מעלים איזשהו מסמך PDF, בקלות, אתה שואל אותו שאלות, הוא גם עונה לך, עשו את זה כל מי שעובד עם זה, ואני מבטיחה לכם שתהנו לעבור. שישאלו אתכם, מה עשיתם בקיץ האחרון? תראה מה קרה, תראו מה קרה. עוד לא סיימתי. רגע. אוקיי. זה יצר לך בסוף סילבוס? מה? זה יצר לך סילבוס? אני יצאתי מהתוכנה, נחזור אליה עוד. אוקיי. תוכנה שיוצרת לי חידונים באמצעות AI, זאת התוכנה, תוכנה אחרת, היא גם נחמדה, אז בואו נראה איך היא עובדת. נראה לכם אותה גם. פק. רק הרבה קישורים לדעתי, אחרי כל מפגש איתי. אוקיי, אני נותנת לו איזשהו נושא, ואני אבחר לו שפה. אז נבחר לו, קודם היה מערכת שמש, שעות ישראליות. נבחר לו שפה, במידה ויש עברית זה מצוין. יש, יש, למטה עוד. אה, למעלה יותר, למעלה, פספס. זה ערבית. אחרי יוונית, אחרי גרמנית. עברית, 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 והוא רוצה, אם אני ממליצה לו, לא ממליצה לו, טוב. העלויות שלו חומדות. מה? הוא חושב. I think הוא כותב, הוא גם כותב לי. זה יכול לקחת כמה דקות, הוא גם אומר לי, אתם רואים, הוא כאילו, זה נחמד, בואו ניתן לו ליצור לנו. אז אנחנו תכף מסיימים כבר, אחרי הדבר הזה, איפה היה לתקן את זה? עד שהוא מעלה את זה,
בסדר? למה? כי הכל היה לי בעברית וזה היה באנגלית. לא נתן לנו את המערכת הזאת, נכון? את זאת. את זאת, בואו ננסה בינתיים. ננסה לפתוח ולעשות. עד שהוא בונה לי שם את החידון, אני אנסה עוד פעם. ליצור לי מערך שיעור. אני אתן לו שיבנה לי קורס על שילוב בינה מלאכותית בהוראה. זה בינתיים חושב. זה גם. בינתיים חושבים. ואנחנו, אני אגיד לכם משהו, היום השיעורי יותר קצר, משתי סיבות, אחד, אבל תכף אני עוד לא סיימתי, אחד הדברים שאני רוצה זה באמת, אנחנו למדנו המון כלים, המון דברים, ולא ביטלתי היום את המפגש, אבל דוד שלי נפטרה היום באמצע מפגש בבוקר שהייתי, קיבלתי את ההודעה, וגם אז לא הפסקתי, סיימתי את המפגש, אמרתי אני אסיים, ואז אני טפל בכל העניינים של המשפחה, אבל באמת חשוב לי מאוד לשמוע את דעתכם. אבל מאחר ואנחנו נמצאים בלמידה כזאת, אנחנו כל הזמן נמצאים כאן, בתוך הפעילות שלנו, אז הכנתי לנו מצגת בקנבה, ואני אשתף לכם אותה, אני אראה לכם מה אתם הולכים לעשות, תכף אני אראה לכם, ואני אפתח. אז המצגת הזאת, אחר כך אני אהפוך לנו אותה, או לספרון, או לאיזשהו סרטון. אתם יודעים לעבוד בקנבה. אתם יודעים שבקנבה אפשר ליצור הנפשות, ולהזיז, ותמונות, ולעצב כל דבר. אז הכנתי לכם כאן שקפים. כל אחד ייקח שקף. ואתם יכולים גם למחוק את זה, אני סתם שמתי את זה. ולשנות לו רקע, ולהוסיף לו אנימציות, אתם זוכרים? הראיתי לכם איך עושים אנימציה? זוכרים או לא זוכרים? הראית, אני חושבת שהראית. למדנו, למדנו. לא חושבת, אני הראיתי בטוח. למדנו והדגמנו. לא הייתה, מוחלט. ובאמת, תנסו ככה לסכם עם תמונות, עם קצת לעצב גם את השקף שיהיה יפה. כל שאר הדברים יהיו עליי, המוזיקה והסגירה שלו. אז עד שזה עולה לי, תתחילו להתחבר, אני שמה לכם. תתחילו לסכם את המפגש שלנו, זה יהיה המשוב שלכם. וגם אני ככה לומדת יותר ויותר מה לעשות ואיך לקדם ואיך לשנות ואיך לשפר, ובואו נראה אם יש לי קוויז, בבקשה. תסתכלו רגע, הקוויז שלי מוכן, יש לי פה. אוקיי, אז יש לי כאן תשובות, וגם פה אפשר לערוך ולשנות. אתם רואים את הקוויז איך הוא בונה לי? ראיתם קודם, בלטנו לו למצאות ישראליות, אז הוא בונה לי קוויז, אז אני יכולה כאן לעבוד עליו, בואו נראה, אם הוא יצר לי פה, זה עוד לא בינתיים, תתחילו לעבוד על המצגת. אז אם תרשמו שם, אז יהיה לנו קל יותר, ומהיר יותר לעבוד, אל תשאירו לי כולם בצבע אפור, תשאירו רקעים. אלא, אני יכולה לעשות את זה אחר כך? היא מאוד עייפה, טוב. תנסים קצת, כי אני רוצה תכף רק להראות לכם, אחר כך קצת ככה, לעשות את זה משהו. תנסו קצת לחשוב על זה. מה תרצי שיהיה בפנים אלה? אני רוצה שתכתבו קצת על האם רכשתם כלים שתוכלו להשתמש בהם בהוראה שלכם, לשמוע קצת... אז זה האם רכשנו, מה זה האם? הרבה, תרשמי הרבה. תשמעו בכמה מילים על ההשתלמות בכלל. הייתם, האם הייתם... אלא, אבל למה צריך לעשות את זה עכשיו? זה קשה לי לעשות את זה עכשיו, אני... תיכנסי, אבל תרשמי את השם על שקף לפחות, תוסיפי איזשהו משהו קטן, שתדעי שזה השקף שלה. כולם תשוסים, אני חושבת את זה.
דפוס ואין לכם, לא יכול להיות שאין מספיק. אני שמתי כאן, תראו, כמה, תלכי אחורה, תלכי לסוף. יש פה 60 ומשהו, אנחנו לא 60 ומשהו. או חצי. מה זה? אתם לא חייבים לעבוד עם הפתקית שלי, אתם יכולים למחוק אותה גם. יש אפשרות לכתוב בתוך הפתקית? זה בא טקסט, ואת כותבת. אוקיי. איזה יופי, מישהו עכשיו מוחק לי את השקף שלי? מי מחק לי את השקף? אם את רוצה את השקף הראשון שלי, כמו שלי, לוחצת על שלוש נקודות, ואת לא צריכה למחוק את שלי, מחקת אותו, אבל לא נורא. שלוש נקודות ושכפל. ואז את לוקחת את השקף הזה, ואת יכולה לכתוב כאן. כאן, בראשון, עליתם על השקף שלי. אייל, אתה על השקף שלי, אני לא יודעת מי משנה לי, אבל אני כבר רשמתי ואתה פשוט עושה לי שם שינויים. ושימו לב שאתם נכנסים לשקף, אל תיגעו בשקף שכתוב שם של מישהו. דרך אגב, זאת עבודה שאנחנו צריכים ללמד את הילדים, לא לעלות אחד על השני. אתם זוכרים שאפשר להוסיף דמויות, אפשר לעשות להם הנפשות, צרו מעניין, מותר לכם. אם מישהו לא זוכר משהו איך עושים, אז תגידו לי, אני אזכיר לכם. איך עושים הנפשה או דברים כאלה, אם מישהו לא זוכר, אני אזכיר. אתה לא עובד עכשיו, טוב, תסתכלי. אז מה? אנחנו תנסי אותו, תנסי אותו בבוקר או יותר מאוחר בלילה. נגע. של הבניית תוכנית לימודים, או הסילובוס, בניית סילובוס לקורס. הוא עשה את זה טוב? הוא עשה לי טוב, עכשיו הוא לא עושה, לא עבד. הוא לא עובד. אבל תנסי יותר מאוחר או ביותר מוקדם? כן, כן, אני עשיתי, שיחקתי עם זה. אני לא זוכרת, אבל אני זוכר שהוא עשה לי דווקא, אבל שיחקתי עם זה דברים יותר דברים מצומצמים, כלומר, כל הזמן הסתכלתי בהיבט של מורה, אני רוצה סילבוס למערכות הובלה, אני רוצה סילבוס כאילו... אלא, איך אני רואה אם שזה נמצא? את יכולה לבדוק אם אני נמצאת? זה כבר קיים? אני צריכה לעשות שליחה? מה המספר שקף שלך? וואי, אני יודעת לקראת הסוף, נראה לי. כתוב מה לי ארבל. אני חושבת להיכנס אחד אחד. תכף אני אנסה. לא, אני כבר יצאתי משם, לא יודעת. אחרי יעל מרקוס אני. אחרי יעל מרקוס מירי.
אז תמשיכי הלאה. הנה, הנה אני, אני חושבת שאני... 15, מירי. אחר כך, אחר כך, אז תמשיכי. מה, זה מירי? אז זה לא. לא, מה לי ארבל? תמשיכי. הנה, הנה. שקף 12. שקרי למשל, יכולה להרחיב את הפי... כן, כן, כל כך פחדתי שזה ייעלם, אז זה אוהב. תראי, למשל, בוא נגיד עשינו את הפתקס, נגיד שזה זאת. והכנף הוא לא. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים את הכנף. את יכולה גם לצמצם רווחים, או להגדיל אותו, ואז רואים. רגע, אני יכולה אחר כך להיכנס ולעשות את זה מושקע יותר? בוודאי. אז אוקיי. וזה יהיה שם. בוודאי. את יודעת מה מסוכן בכל הדברים האלה, שאפשר לגעת גם לאחרים, זה בעייתי. אז תשתדלי לא. לא אני, לא אני. לא אני. איך אנחנו מלמדים את התלמידים? אבל לא אני. בדיוק כמו שאנחנו עובדים עם מצגת שיתופית. כן. ואנחנו מראש מלמדים אותם, שימו לב. לא לעלות אחד על השני. לא לפגוע, לא... אוקיי, אז ככה אנחנו לומדים. מלמדים את הילדים. זה כיף זה לראות אנשים ככה עובדים. את שומעת אותי? שומעת כל הזמן. רציתי לשאול, שאלתי מקודם בקבוצה על ה-DID. תשאלי, מה רצת לשאול? העליתי למשל מישהו שהוא דמות מפורסמת, כמו הרצל. לא איתן. כן, אז... צריכה לבחור מצויר, לא כצילום. גם, זהו, אז ניסיתי, גם כשהעליתי אותו מצויר, הוא אומר לי שזה דמות מפורסמת. אני צריכה לשלם ואז הוא ייתן לי? ככה זה עובד? לא, גם בתשלום הוא לא נותן. למשל, כשאני שמתי את זה של דוד בן גוריון, אז הלכתי, הוא לא נתן לי את כולם, אבל את הדמות המצוירת שלו הוא נתן לי. הוא ייתן לאחת מהדמות המצוירות שלו. הבנתי. טוב, תודה. אני הראיתי לכם, שאם אנחנו רוצים להכניס רקע של סרטון לסרט מסוים, ואז אנחנו יכולים להוסיף כתב ולעשות דברים, אז אנחנו פשוט, למשל, אנחנו יכולים לרשום ים, וללחוץ על סרטון, ואני אקח איזשהו סרטון של ים, זה, ואני אביא אותו לפה, רגע. עכשיו, יש לי כאן את הסרטון בים, וכאן אני ארשום המקום האהוב עליי. או לא משנה מה, כמובן שאני יכולה להוסיף עוד דברים, ואז יש לי סרטון, ויש לי כיתוב על סרטון, שאני עושה סרטונים מאוד מומלץ. כשאני מכינה להכניס כל מיני סרטונים קצרים כאלה, ולהכניס אותם פנימה. להשתמש בכמה או ממש בסרטונים. אפשר להראות לכם משהו מאוד לאנגלית, יש פה? יש? תסתכלו, אפליקציה נחמדה, שאני אזכור איך קוראים לה, פה. יש פה את, היא כמו DID, אבל היא לא עולה כסף, כאילו היא לא נגמרת בזמן. רק מה היא באנגלית? Make another video, יש לי כאן דמויות, אתם רואים את זה? כאלה, ויש כאלה. למשל, אני שמה את מונה ליזה, ופה אני יכולה לכתוב לה משהו, איזשהו טקסט, יש פה טקסט מוכן, אבל אני יכולה גם להקליד לה, בוחרת לה. Hello, this is how I sound. Hope... נשמעת ככה, אז אני אבחר אותה, את שרה, ואני אגיד לה, תצרי וידאו. עכשיו היא תיצור לי את הוידאו הזה, לא צריכה להירשם, היא כאילו בנויה בפנים, בפעם הראשונה לדעתי צריך לאשר שהיא תיפתח וזהו.
עכשיו, היא לא מוגבלת כמו DID, רק מה היא באנגלית בלבד? Thank you all. We'll see you next time. Hi, Deb. Thank you all. We'll see you next time. יש פה עוד קליק כזה בתוך האפליקציות, תזכרו. יש גם את מונליזה. או לא משנה איזו דמות אנחנו נרצה להוסיף. אני צריכה להגיד לך כסף. תשמעי לי. יש פה אימוג'ים. בואו נראה מה עשיתם. אז יצרתם כאן את המשאבים שלכם, ומאחר ואני רוצה עוד מעט לסגור את זה, ולעשות לכם משהו יפה, אז אני באמת אסגור את זה עוד מעט ואני אראה לכם. ואני רוצה קצת לשמוע אתכם. ככה, אחרי שבילינו ביחד די הרבה זמן, התחברנו אחד לשני, אתם כבר חלק ממני, אני חלק מכם, והקבוצה היא קבוצה שתישאר פתוחה מבחינתי. כל דבר חדש שאני אגלה, אני אשלח לכם, ותמיד נוכל להתייעץ אחד עם השני. ואני רואה דברים שאתם עושים חלק מכם, ובאמת אני נהנית לראות איך אתם משלבים את הכלים שלמדנו בתוך הלמידה שלכם, ואני בטוחה שהקבוצות האלה שעכשיו בקיץ לומדים, הם יגיעו אחרים קצת בתחילת שנה. אז תוכלו להיכנס ככה עם ראש מורם בראשון לספטמבר לבית ספר, ולהראות לכולם מה עשינו בקיץ האחרון. אז בואו נשמע אתכם קצת ככה לסיכום. תעבירי את המצגת, הכי טוב. אני רוצה לסגור אותה קצת עם מוזיקה בגלל זה. אבל דברו קצת. אני חושב, אני אלה ברשותך, אני חושב ש... לא יודע, תמיד שמעתי את המילים האלה, בינה מלאכותית, בינה מלאכותית, ואף פעם לא ידעתי איך להגיש את הדבר הזה. או לא הבנתי את המשמעות של הדבר הזה, אני חושב שנתת פה הרבה מאוד כלים, מכל דבר נתת טיפה ככה, נתנו איזה חיימה ככה קטנה, כמובן שיש הרבה עוד מה ללמוד ולצלול ולהבין ולעשות את המכה בנושא, אבל אני פתח לנו צוהר, לי בכל אופן ברמה אישית, מאוד מאוד גדול ועם גירוי מאוד מאוד גדול, על מנת לעבוד, לשבת, לפתח את זה יותר אצלי ולקחתי את הדברים הרלוונטיים לשיעורים שלי. אני מורה לתנ"ך, מורה לאזרחות, ושם אני יכול באמת, אני רואה לעצמי איך לפרוח ודבר, במיוחד בקנווה, אני עד היום הייתי מכין רק פיירפוינט, עכשיו אני יכול, הדבר הזה מדהים, או את אייל, אייל, בכל מיני דברים שם, מיוחדים למיניהם, אני חושב שזה, לא יודע, אני כתבתי את זה גם במשוב, אני חושב שזה כל מורה חייב, לעשות את ההשתלמות הזאת, כל מורה חייב לעשות את ההשתלמות הזה, ומפה עכשיו, זהו, זה שלך, ותרוץ, תעשה מה שאתה רואה לנכון, לקחת את זה מה שאתה הכי מתחבר אליו, ותפרח עם זה קדימה. אני מסכימה עם כל מילה. תרוץ לה, דקה אחת, תרוץ עכשיו למנהלת שלך, ותגיד לה, בואי, נעשה בחדר מורים, בואי נביא השתלמות כזאת לחדר מורים שלנו. בואו נלמד כולנו לפחות קצת. לא חייבים השתלמות שלמה, אבל לפחות להכניס משהו קצת כדי להראות איך ללמד, איך עושים את זה. אז זה באמת הזמן לבוא ולקדם את הלאה. אני איתך, אני מסכימה עם כל מילה, ממש כאילו, וגם אני הגעתי מאוד סקפטית, אני נורא לא אוהבת את כל הטכנולוגיה, ולמדתי המון, וכבר אתמול, ובעבודה, אני השתמשתי מלא, אתמול עשיתי אפילו סרטון פתיח עם לוקאס, על הבלדה הסקוטית, על טירות ועל כאלה, ממש, וככה, אני מכניסה, אני גם לומדת כל מיני דברים שלא ידעתי אפילו לעשות קישור כמו שצריך, וכבר הכנתי לי לשנה הבאה את כל העניין על הבלדה הסקוטית, ו...
באמת מאוד מאוד, אני גם חושבת שזה חשוב לדעת, כדי לדעת שהתלמידים לא יעבדו עלינו, לדעת מה לא לתת כעבודות ומה כן לתת כעבודות. אני כבר שנים נגד עבודות, אני לא מאמינה, כי אם זה בינה מלכותית עושה, או עם ההורים, או אם לא מאמינה בזה, לא נותנת בעיקרון, אבל עכשיו אני מחוזקת בלא לתת את העבודות, אלא אם כן, הן עבודות יצירתיות, כמו שלמדתי כאן. עם הבינה המלאכותית. בחשיבה אחרת, לעשות את זה יצירתי בחשיבה אחרת. בדיוק. מאוד נהניתי ומאוד לא, זה כעמוס לי, זה קשה לי, אני איטית, אבל מאוד נהניתי. תודה. כן. הלאה, אני מאוד אהבתי את השפע. אני מאוד אוהבת, אני מאלה שאוהבים הצפה. כי אז באמת זה מאפשר לך להתאים את עצמך. ובכלל, להסתכל מה יכול להתאים, הרי אנחנו עובדים בכיתות הטרוגניות, ותחומי דעת שונים, וזה מגניב בעיניי, שאתה יכול למצוא את עצמך, אתה לא צריך שבדל לשלוט בזה הרבה עם כלים, אבל אם אתה יודע, יש לך איזה שני שלושה שככה, אתה יכול ככה לתרגל אותם, ואהבתי את התרגול שאפשרת לנו, זה הנושא עכשיו החם, זה מה שזה זה חובה, כאילו, זאת אומרת, אי אפשר להימנע ולהתחבא מאחורי זה, אז אני ממש מודה לך, ונתתי המון חומר למחשבה, זה רק מראה שתמיד יש מה ללמוד, מה עוד לדעת, אז באמת המון המון תודה. אני חייבת להגיד שאני ראיתי אותך ברשימות, אמרתי, מה את באה ללמוד אצלי? אבל תמיד יש עוד לדעת, ואנחנו מתפתחים תמיד. אנחנו תמיד מתפתחים, תמיד יש עוד מה לראות, מה לדעת, מה עוד לקבל. אני תמיד, צריך תמיד להיות ככה, אז יש המון. אין, אנחנו לא, אף אחד לא מחזיק את הודעת באיזשהו משהו מסוים, ויש לנו תמיד הרבה, אז באמת תודה. אני נהניתי, באמת. באמת, תודה רבה רבה על הכל, באמת. אני מצטערת לכל הדברים פה, אני מתנצלת, אני הייתי צריכה לצאת מהבית, אז אני בנהיגה. אני נכנסתי להשתלמות הזאת גם עם קצת חשש, זה לא תחום חזק אצלי, אבל רציתי להבין מה זו הבינה המלאכותית שכולם מדברים עליה. ועד שהתחילה ההשתלמות באמת לא ידעתי, אני מודה שאני עדיין לא מספיק חזקה בזה, ואני ארצה עוד השתלמויות בנושא כדי יותר ככה ללמוד את זה. זו הייתה השתלמות מרתקת, היא טסה, הלאה, היא ממש טסה לי. ותודה רבה שככה, את גם הקשבת לצרכים שלנו, את גם הבנת שיש כאן מורות עם קצת חשש מכל הנושא הטכנולוגי הזה, וזה ככה... אז לי באופן אישי זה מאוד עזר. תודה. כיף לשמוע. וכל אחד לוקח את זה בקצב שלו, לא, זאת אומרת, אל תקחו את זה שאחד רץ ואחד לא. כל אחד בקצב שלו, כל אחד יבחר את הכלים שהוא אוהב יותר, ולאט לאט, אבל ברגע שנגעתם, אי אפשר לך לחזור אחורה, אתם כבר שם. עכשיו נכון, אתם צריכים לכל אחד יקדם את עצמו קדימה. אני למדתי הרבה אחר כך, ראיתי את השיעורים שוב, ואז כי קשה לי תוך כדי לעבור בין חלונות וזה, הכל נעלם לי, אז חלק עשיתי תוך כדי, וחלק אחר כך חזרתי לשיעורים, למצגות, ממש, אלא תודה רבה, את משקיעה ברמות, באמת, זה כל כך מושקע. אני אוהבת את מה שאני עושה. זה מאוד מודגש. רואים, אי אפשר לפספס את זה, אי אפשר לפספס. אז בגלל זה אני רוצה להגיד, אני לא אחזור על מה שאמרו, אבל באמת את אלופה, אבל הדרייב שנתת לנו לפני כל שיעור, הפתיח, ככה ניסית ככה לעניין אותנו כדי להיכנס לשיעור, להיות מרותקים עם הקפה שהזמנו, אבל אין לי מילים, באמת, השתלמויות שאי אפשר לפספס. בעיקר שלך, שאת מלאת מקצועיות, ידע. עכשיו אני צריכה לחשוב, אם פתאום תרצו להירשם לאוקטובר להשתלמות הבאה. ברור! מצחקים חדשים, דברים חדשים. דרך אגב, רק השתלמות אני מלמדת. אני מלמדת עכשיו 4 פעמים בשבוע, לפעמים יש לי קורס בוקר וערב. יכול להיות אותו נושא בדיוק, ואני מלמדת אחרת. אבל השאלה אם יהיה לנו מקום, הלאה, אנשים חוצים את ההשתלמויות שלך, זה בעניין של שניות. הראשונים תמיד מקבלים זה הקבוצות שנמצאות אצלי, בוואטסאפ. אבל אני בקבוצות אצלך, ואני אף פעם לא קיבלתי. אז כל מי שנמצא אצלי בקבוצות, שלמד אצלי בהשתלמויות... אני מ-2021 אצלך. על מה את מדברת? אולי הישנים כבר אני לא נותנת. את רואה? לא, לא, אני משתדלת קודם כל לוואטסאפים לקבוצות הקיימות אצלי, ואז. אבל יש לך משהו שאת כבר יודעת שאנחנו יכולים
אני יודעת שתהיה, וכבר יש לי ב-17 לנובמבר, אוקטובר, סליחה, אחרי סוכות, ממש אחרי סוכות אני פותחת עוד אחת. איפה? בתחת איזה... בפסגלות כבר לקחו, כבר שריינו אותי לשלוש השתלמויות, אז ככה שאני יודעת שיהיו. מה בדיוק יהיו הנושאים בהשתלמויות האלה, אני לא יכולה להבטיח, כי אני עוד לא סגרתי בדיוק את ה... זאת אומרת, יש לי נושאים, אבל פנימה, תעשי לו בוס המלא מה אני אלמד, כי אמרתי... אז תקראי לזה אחרת, תקראי לזה בשם אחר, שאני אוכל להיכנס. זה יהיו שמות אחרים, זה יהיו דברים אחרים. פשוט מה שחשוב זה, כל הזמן אני מנסה לחשוב מה אפשר לעשות, יכול להיות שנלך קצת על ג'ניאלי, שלא לימדתי בכלל, אפילו לא נגעתי. ואולי עד אז הוא גם יכניס קצת בינה מלאכותית, אז זה בכלל נהדר. אבל זה כלי שלדעתי כדאי להכיר אותו גם, שאוכל לתת לכם עוד. היום הראיתי כמה דברים ביקשו ממני, לא ביקשו ממני, זה אני מתנדבת, אותי לא מבקשים. הייתי בפייסבוק, ביקשו מורים לעשות איזושהי המלצה לספר שאפשר לקרוא בתחילת, במהלך השיעורים. ואז ראיתי וזה, אמרתי, טוב, זה מה שאני עושה, הייתי עושה כל קיץ, שלימדתי בבית ספר יסודי, לא חשבתי על זה לחטיבה, אבל תמיד הייתי מחפש איזשהו ספר. קריאה שאני מקריאה פעם בשבוע, ואני בונה משימות. זאת אומרת, זה היה יומן קריאה שלי לקיץ. אז מה שהייתי עושה, הייתי קוראת ספר, ותוך כדי רושמת להערות, כשאני קוראת את הספר שאני רוצה להקריא כך לילדים, ואגב בונה לזה משימות. ואז המלצתי להם, כתבתי להם, שיש ספר כזה והכנתי משימות כאלה, ראית את זה? שרית, את ראית את זה, היא מדברת. חשבתי שהיא ראתה. אז פרסמתי את זה, כבר שמתי להם בפייסבוק, ואז אני ראיתי. ראית? אז כן. אני קוראת ספר, ותוך כדי אני יושבת עם מחברת ליד, ואני יושבת לעצמי הערות. משימות שונות שאני הולכת לבנות, ואז אני יושבת, אני בונה ממש משימות לכל פרק. אני מקריאה לילדים את הפרק, ביום שישי בבוקר זה היה תמיד. אני מקריאה להם פרק מספר, וישר נותן להם איזושהי משימה יצירתית. משהו שהם יחשבו, שהם יעשו, שהם יתפתחו ויעשו דברים שונים, על סמך מה שהקראתי, על סמך הנושא שקראתי. אז הראיתי היום בבוקר, בהשתלמות, בדיוק מישהי אמרה לי, יאללה, את שלחת את זה כל כך יפה, את זה הייתי, איך עשית את זה? ושם בכלל עבדתי, זה היה כל כך מזמן, ואחד הכלים שהיו כל כך נפוצים, זה היה פינקלינג. אז מי שמכיר אותו, יודע שפינקלינג הוא כלי מקסים, שאפשר לעשות אותו המון דברים. בגלל שנכנסים כלים חדשים, והם שוכחים שיש כלים נהדרים שאפשר להשתמש בהם, והם קלים, והם נותנים מענה לא פחות טוב מכל כלי חדש אחר שנולד היום, לא יודעת מה. אז באמת, למשל, אז אני רוצה קצת כן, בהשתלמויות הבאות להכניס, קצת כלים שהשתמשנו בהם לפני 4, 5, 6 שנים, ושכחנו אותם, וחבל. וחבל, כי אפשר באמת לעבוד איתם, אז זהו. אז מה יהיה, אני לא יודעת, אבל יהיה. אני רוצה גם להגיד תודה רבה. האופן, החשיפה, כמות החשיפה לכמות הכלים בהשתלמות כזאת, שהיא בעצם 5 מפגשים סינכרוניים, הייתה דוגמה מאוד טובה של חשיפה, ועכשיו לכו תשחקו עם זה ותנסו, ההצג הרב של כלים שהצלחת לתת, במפגש הזה, במפגשים האלה, באמת נתן תמונה מאוד מאוד רחבה ומקיפה, ואני לא צריכה גילוי דעת נאות, מכירה המון המון את הכלים וכולי, אבל באמת בחרת די בפינצט הדברים אפשריים ושימושיים, ובאמת נהדר, רוחב ליבך כתבתי מפה ועד הודעה חדשה, לא מובן מאליו, וכל הכבוד, תודה רבה. תודה לכם, אני במצגת שלי, שרתי לכם, רגע, אתם תיכנסו לכאן לשקף הזה, ובשקף הזה יש לי פה איזשהו אתר שתוכלו אחר כך לתת אותו למנהלים שלכם, מי שירצה השתלמויות, וכאן שמתי לכם קישור לכל היחידות לימוד שאני בונה, ואם תשמרו אותו אז אתם תקבלו עוד, זה נראה ככה. עלה, לפני שהשקף, אפשר להגיד משהו רק לפני השקף האחרון? בטח, בטח. את יכולה רק במשפט טיפה רק להגיד, אולי אמרת את זה ואני לא יודע,
במשפט רק מה לעשות עוד הפעם בעבודת עבודת סוף או עבודת גמר, איך זה נקרא אצלך? עבודת סיכום שלנו. אתה צריך לבנות איזושהי יחידת לימוד, מבחינתי תכין מערכת באיזשהם שני שיעור או איזשהו נושא, שאתה משלב שם את הכלים, שאתה נותן לילדים להתנסות. כמו שלמשל, אני עכשיו מלמדת על מכינה עכשיו להיסטוריה, הראיתי לכם את זה בשיעור הקודם, נכון? הראיתי לכם את המצגת שאני מכינה עכשיו. כן. אני משלבת שם, למשל, למדנו על אישים, אז אני הולכת ואני אומרת, אוקיי, עכשיו בואו נחקור על אישים. בדרך תבדקו ב, לא יודעת מה, בצ'אט GPT, ברובי אבות, ותרגישו לי משימה. או אני מלמדת איזשהו טקסט בתנך, אז אני מלמדת, מלמד תנך, או אז אתה אומר, אוקיי, למדנו על דמות כזאת וכזאת, או זה סיפור תנכי על יהושע, סתם אני אומרת, אוקיי, יש לו את התכונות של המנהיג, למדנו מי הוא יהושע, התכונות, ישר על ההתחלה, מי הוא מנהיג, למה הוא ככה, למה הוא זה, קחו את התכונות האלה, לכו לאחד מהאתרים של יצירת תמונות, תבנו תסריט כזה, שהתמונה תיצור לכם לפי מה שאני אכתוב מי הוא, שתיצור לי תמונה כזאת. עכשיו, זה צריך אחד מתוך ארבע או ארבע לעשות? כאילו, אצלך בטבלה... לא, אתה עושה, יש לך, אני נתתי מערכת לארבע שיעורים. אתה רוצה לעשות שלושה? אני עשיתי ארבע. יש לי שיעורים מורכבים, זה בסדר. תבנה לך עכשיו משהו לתחילת שנה לנושא שלך. תשתמש בזה, תבנה לך כזאת יחידה שתוכל באמת להשתמש בה. אני יכול מתוך קנבה למשל אחד, ומתוך קנבה למשל, ומתוך... זה לא מתוך, אתה נותן לתלמידים משימה. כן, ברור. אתה יכול להגיד להם, צרו לי עכשיו כרזה על משהו. צרו לי, תבנו לי מצגת המספרת על... 100%, תודה. תודה. המשימה צריכה להיות לתלמידים, לא למורה. אם יש להם גננות או מורות לכיתות א' ב', שם באמת העבודה היא למורה. אי אפשר לתת לילדים עדיין את כל הדברים האלה. ועכשיו אני מראה לכם מה יש לכם כאן. כל זה אני עשיתי. כל זה יחידות לימוד. בנושא, הנה למשל, הספר הזה שאמרתי, היחידה הזאת של לספר, אז תראו איך זה בנו. זה בנוי ככה. יש כאן ספר, קצת הסברים, יש כאן משימות. ממש משימות מוכנות לתלמידים שהם יכולים, אתם רואים את זה? דרך אגב, באתר הזה הוא גם מקריא. משימה 3, אקלים. משימה לבית. מצאו באחד מערוצי התקשורת, אינטרנט, עיתונות כתובה, טלוויזיה, כתבה חדשותית הקשורה לשינויי האקלים והביאו אותה לכיתה. אוקיי? הכינו מצב. אז תראו, אז יש כאן משימות, ויש כאן פעילויות, כל מיני דברים. אז פה למשל, סתם תיקחו דוגמה מהאתר הזה. פה אמרתי, ליצור. אז אתם יכולים לבקש ממנו מ-AIL, לכתוב כתבה או דברים כאלה, כי זה יצרתי הרבה לפני בינה מלאכותית. אז אין כאן משימות בינה מלאכותית. אם היום הייתי יוצרת את זה, הייתי משנה, יכול להיות שאני עוד אשנה עוד. כרגע אין לי זמן לזה. מה שאלתם, איך יצרתי את זה? איך זה שלוחצים על מספר ואז נפתח... זה תבנית כזו? אלה את על מיוט. אז אתם רואים את זה? איך זה בנוי? ככה זה בנוי. אז יש כאן כל מיני פעילויות, ויש כאן יחידות לימוד. בדרך כלל זה מאחר ולימדתי בעיבר, אבל זה העיבר, אבל יש המון דברים להשערה. אתר ללומד העצמאי לדוגמה. זה קצת למורים יותר. מה צריך להיות, איך זה לומדים, מנהלים את הידע, אוריינות, מידע ואוריינות דיגיטלית וניהול זמן, וכן הלאה וכן הלאה. אז תנו לכם מהאתר הזה, מהסביבה הזאת, יש כאן מגוון של חומרים, שתוכלו לקחת לכיתה
וסתם היה, לא יודעת למה עשיתי אייזיק ניוטון, אבל עשיתי, אלוהים יודע למה, אז עשיתי פה איזושהי פעילות על אייזיק ניוטון, ובכל נקודה שנלחץ, יש להם פה משימות וכישורים שונים למקומות שונים, אז הנה למשל את זה, מי שלא מכיר את הסביבות האלה, אז זה אחד הדברים שאני רוצה קצת ללמד יותר, איך עושים עם, עם ג'ניאלי, איך עושים דבר כזה. זהו. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. לכו לעבוד, לא לשכוח ללמוד, ותמיד תשאפו קדימה. תמיד תשאפו להיות מהראשונים שלומדים, מהראשונים שמחפשים. תאתגרו את עצמכם, שום דבר לא מפחיד, לא קורה שום דבר. טעינו, לא הצלחנו, ננסה כלי אחר. יש המון סרטונים ביוטיוב, יש המון דברים שאפשר לשאול, וחוץ מזה, אנחנו פה אחד עבור השני, ואני כאן בשבילכם. אז נתקעתם במשהו, רוצים ליצור איזה מערך שיעור מיוחד במהלך השנה, להכניס משהו ואתם לא זוכרים איך, תשרו, תשלחו לי הודעה בוואטסאפ. אני בדרך כלל זמינה ואני אענה בכיף ובאהבה רבה, אתן לכם את כל מה שאני יכולה, רק כדי שתתפתחו, תתקדמו, ותמשיכו הלאה. תודה רבה. יופי שלי. תודה רבה. המון תודה. ביי, תודה. תודה רבה אלה. הלאה? אין? רק הבית שלי, אני לא הייתי אמורה לצאת, והבת הגדולה שלי לא יכלה להקפיץ את הקפיצה.